או, איזה השקעה. למה הגעת למרכז הזדמנות? למצוא עבודה שתהיה לי נחמדה, נעימה. הרגשתי שאני רוצה להשתייך לאיזושהי קבוצה שעושה איזשהו תהליך. לעזור לחדד את החיפוש עבודה, לקבל כלים גם איך לשווק את עצמך, איך לחפש נכון עבודה. הגעתי, וההזדמנות היא באמת הזדמנות, לא סתם קוראים לזה מרכז הזדמנות. אני מגיע מבית חרדי חסידי, הכל נראה גדול, הכל נראה מטורף. כשסיימתי את ה-12 שנות לימוד ככה, שמעתי על כל מיני מקומות שהם יכולים לפתוח לך כיוונים ודברים מיוחדים באמת. פגשתי את הדסה, מלווה התעסוקתית, והיא מאוד עזרה לי קודם כל בשום דבר לא גדול, קודם כל לפרק את זה לדברים קטנים. מה למדת על עצמך בתהליך? שמעתי המון על המוח שלי בעיקר, על איך הוא עובד. בשביל לצאת לתהליך, אנחנו מבינים שצריך קודם כל לעצור, לחשוב לרגע, מה יש לי להציע ליקום? כל המעטפת הזאת עזרה לי באמת להבין שאני פשוט מסוגל. פתאום דווקא הבנתי שאולי אני לא צריך לוותר על החלק שלי שאוהב לעמוד מול כיתה וללמד, אולי אני יכול לבטא את זה בתחום החדש. שאני טובה, שיש לי יכולות, שאני מוכשרת, אני מסוגלת. שיש לי סיכוי. לא לפחד. טיפ למחפש עבודה בתחילת הדרך. תעריכו את עצמכם, יש לכם המון מה להציע. ללכת לליווי, ללכת לייעוץ בתחום. אני חושב שאם יש לך משהו שאתה אוהב אותו, תתפוצץ עליו, זה הכי גדול. אם הייתם שולחים לי הייתי מתכוננת. בסדר? נעים להכיר. אני, דבי. מה לך מכאן? זהו. תודה לכולם.